ירושלים שלי, כתבה ריקי זקן. ירושלים, עיר האל, ירושלים, מלכת ישראל, עיר קדושה לכל שואל. ירושלים, עיר יקרה, ירושלים, עיר בירה. והיא עונדת, שרשרת מלחמות, מנפנפת עם הדגל, ניצחונות. ירושלים, כבר לא מחולקת לשניים, ירושלים מאוחדת, ושער האריות פתוח אל הכותל, כולם יכולים להגיע להתפלל. ויש לה סמל נבחר ברוב פאר והדר, חומת אבן ואריה שומר חזק, ענפי זית לשלום ירושלים, על חומותיה חלמתי חלום. בשמלה לבנה והגילי פנינה, ירושלים חוגגת בגאווה, שלום ואהבה. כיפת זהב לנוצצת וגבעת התחמושת, מהעיר העתיקה ועד בית הכרם, העיר משוחררת, עיר שלום שוחרת. רוקדים היום בירושלים, העיר הנבחרת. עיר ציון, מסוס תבל, קריה, ירושלים, עיר יקרה. בתחילה, ירושלים, כתבו ירושלם, הוסיפו אות קטנה, אמרו, שבע הקנים במנורה, שבע חומות יקיפו את ירושלים, וגם אותיות ירושלים, שבע, יהיו. יש לנו ארץ, כתבה ריקי זקן. ישראל חוגגת עצמאות, אנחנו עם חופשי. בשנת 1948 הוכרזה והוקמה מדינת היהודים. ארץ ישראל, ויש לנו דגל, לא עם שבעת כוכבים, כמו שתכנן בנימין זאב הרצל. הדגל שלנו כחול ולבן, עם מגן דוד קטן. שני משולשים משולבים יוצרים מגן דוד כחול, עם שישה משולשים קטנים בסך הכל. יש לנו מדינה עם דגל, יש לנו מדינה עם סמל, מגן עם מנורת שבעת הקנים, עם ענפי זית בצדדים.
יש לנו ארץ ישראל עם סמל ודגל ובתקווה גדולה. נבחר ראש ממשלה. דוד בן גוריון היה ראש הממשלה הראשון. הארץ התרחבה, כבישים רבים לאורכה ולרוחבה. נוערים על כביש אחד, נוסעים דרך כביש החוף, ורק משמאל מותר לעקוף. במנהרות עוברים, בכבישים מהירים, המחברים כל עיר וכפר. לכל כביש יש מספר, כל אחד חופשי לעבור, מתי שיבחר. להיות חופשי ומאושר, להיות חופשי לחגוג בארץ ישראל, בשיר ריקוד ודגל, יום הולדת למולדת. שיר לירושלים, כתבה ריקי זקן. נסענו לירושלים העיר, בין חומות לשיר לה שיר. במשכנות שעננים מול עיר דוד, ובגן הפעמון שרנו לירושלים פזמון. מסוס תבל, קריה, ירושלים, רב, יופיה. העיר הנבחרת, עיר ציון, לה לא אב ולא אדון. בימין משה, נשמע קול שופר, כולם שבו אל הכפר. ירושלים, עיר הבירה, ירושלים, עיר השלום, ירושלים, לך נשיר, עד תום. מסוס תבל, קריה, ירושלים, רב, יופיה. ואהבת לרעך כמוך, כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך, כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו קרובים יותר. מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך, כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה שיעשו לך אל תעשה לאחרים. Thank you.
כפי שינחה, נעים ונחמד, כך יהיה, חבר ליד, לא משאירים חבר בצד, תוכלו להצליח, עוד חבר, להרוויח. אל תלבין, פני חברך, ברבים, אפילו אם רבים, חבר לא מעליבים. יהי כבוד חברך, חביב עליך, כשלך, כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים, חברים אוהבים. יום לשלום, כתבה ריקי זקן. עוד יבוא היום ואני לא פוחד מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום היום שאני מחכה לו ואני קורא לו ואומר לו, בוא יום, בוא, כבר היום. אני לא פוחד מאף יום שיבוא פתאום. ולמה אחכה כך באמצע כל יום? ולמה אשתוקק בכל זמן ובכל מקום? לאור שלום בתחלת, לנוע אל הקשת. יום פורח, יום זורח, כי היום אני שמח. למצוא את חבריי הטובים, בשביל אהבה צעדים, גם הם יודעים. עוד יבוא היום, והם לא פוחדים מאף יום שיבוא לשלום. יבוא כך פתאום, היום שהם מחכים לו. אולי נמצא את עצמנו ביער אחד, מטיילים יד ביד. נהנים מפריחה משגעת, מניחוח לא מוכר. אולי נטפס על השלג, נתכסה בלבן. נחליק, ומעלינו יצחק הענן. בוא יום, בוא כבר היום, אני לא פוחד מאף יום, שיבוא. לשלום.